ואז בן גוריון עשה דבר מאוד חכם. במקום לחכות שאנחנו נפרסם את החוברת ולאסור אותנו ולהאשים אותנו אני לא יודע מה, לפחות בהפרת צווי צנזורה, שאז היה מתפרסם הדולף בצורה זו או אחרת, הוא בעצמו הלך לכנסת וחשף את הדבר הזה, קרה דבר נורא, מה היה הביטוי שלו? הייתה לו ביטוי מיוחד שיוצאים מן הכלל, חריגים, משהו כזה. והודיע על כל העניין בכנסת. הייתה טעות, הפקודות לא עברו, משהו כזה. ואני נשארתי עם הנייר. אז במקום לפרסם את העדויות, שכבר עבר זמנם ובטל קורבנם, במקום זה אספנו את התגובות החמורות מאוד. היה מאמר של דהן בן-אמוץ. דהן בן-אמוץ היה כל כך מזועזע שבפעם הראשונה בחייו הוא גילה, או לפחות רמז, שהוא לא נולד בארץ, אלא נתן סיפור מהשואה. וכל מיני אנשים כתבו, גם אני כתבתי מאמר, והופיעה החוברת הזאת. זה הלך למשפט, אני כמובן הייתי גם במשפט, או בבית נבלה, או בסרפנד צריפים, איפה שהיה. ומי השופט? בנימין הלוי. אותו בנימין הלוי. וגם פה נתן פסק דין משוגע, שהיה כל כך חמור, שצהל פשוט הניק חנינה. לכולם, וכולם יצאו אחרי זמן די קצר, ומלינקי, האחראי המרכזי, המגד, נשלח לדימונה להיות אחראי לביטחון של הכור האטומי. ודהן, האיש שפיקד על הרצח ממש, הפך לקצין הביטחון של עיריית רמלה. לא, אז זה פרשת... זה היה מזעזע, אני מוכרח להגיד, תקחו את ה... אני זוכר את הזעזוע שעבר עליי כשקראתי את העדויות הגולמיות של תופיק טובי. אם אי פעם בחיי היה רגע שבו חשבתי להגר מארץ, אני חושב שזה היה אותו רגע.